נתחיל ביצירה חדשה של המלחינה ציפי פליישר, אורטוריה 1992, לציון 500 שנה לגירוש ספרד, ובשלוש שפות, עברית, ערבית וספרדית. זו הפקה משותפת של המקהלה הלאומית רינת והתזמורת הסימפונית של חיפה. מנצח על כולם סטנלי ספרבר. בתוך הפרק הזה ניסיתי ליצור אווירה של שתייה, אלס ויין, שהוא אחד הצדדים שמשתקפים בתוך התקופה הזאת של תור הזהב, שגם משתקפת הרבה מאוד בשירה העברית של אותה תקופה. דודים ושחרו רעים, השקו הנזירים יין, עד כדי כך. ואחר כך בערבית, מתוך דונש בן לברת. בהמסי אוטר וחרירי סוואקין תדור ועל אל ארסני תשדו אטויור, שפירושו קולות המים והציפורים והמיתרים של הנגינה כולם משתלבים לאיכות אחת של השתוללות. היא מאוד מאוד אוהבת תקופות כאלה שעושים דברים חדשים, ומה שיהיה גם טוב, אני חושב, לקהל, שיש רק, לא רק דברים חדישים כאן, ויש בהחלט דברים חדישים כמו ריבי טונים וקלסטרים וכל מיני דברים מודרניים שמפחידים במרכאות, יש גם דברים מלודיים שקהל אפילו בשמיעה ראשונה יוכל ליהנות. אז אני חושב שיש בעצם משהו בשביל כל אחד ביצירה הזאת. חבר'ה, מקהלה, לזכר הסימביוזה בין האסלאם והיהדות בתקופת תור הזהב, אני מבקשת משפט אחד בערבית. ועל אל ארסני תשדו אטויור. זאת אומרת, צפצוף הציפורים על הענפים. עוד פעם, ועל אל ארסני תשדו אטויור. אם אני צורם, שם. באמת שאלתי את עצמי גם את השאלה, האם אפשר יצירה כזאת על נושא כל כך קרוב ללב כל איש יהודי, על גורל העם עצמו, לכתוב בלי להיות קשור לאיזה שהם קונטקסטים חוץ מוסיקליים, היסטוריים, אנתרופולוגיים, תיעודיים? אי אפשר, החלטתי להישאר בתוך גרעין מופשט לגמרי, ולכן הלכתי באמת קצת אל המקורות. רבי יהודה הלוי ואיבן גבירול ודונש בן לברת, עם כל המוסיקליות, עם כל הסלצולים האלה, גם אונומטופאיות מצד אחד וגם המון כפלי לשון.